עכשיו, אבל? כולם כבר אצל יובי, איתן. רגע, אילי, הבאתי הפתעה, את ממש תתלהבי. מה? טאדאם. וואו, בקבוק מים, מדהים. איזה בקבוק? תריכי. מה זה, איתן? זה מסריח? מה שמת שם? וודקה? מה זה הדבר הזה? לא, את מריחה יותר טוב. חוץ מזה, לא אומרים מכסה לאוכל. מה הקשר לאוכל? זה מגיע... איתן, אתה מוכן להכניס את זה? אנחנו במקום ציבורי אולי? מישהו יכול לראות אותך. אז מה? תירגעי. מה זה מה? אתה בן 13. מה, אני באתי לפה עם רכב? מה, אני נוהג? תירגעי, באמת. לא יודעת, זה מסוכן הדבר הזה, איזה אוקיי? מסוכן? תגידי לי, מה את מדברת? מה, מתמכרים לזה? מה, אני נרקומן? תירגעי. חוץ מזה, זה בריא. מה הקשר לבריא? מה, את יודעת שאלכוהול מנקה את כל החיידקים בגוף ומנקה את כל המערכות. באמת? בסדר. מה בסדר? וחוץ מזה זה חסכוני. מה הקשר לחסכונים? מאיפה אתה מביא את השטויות האלה? אוקיי, חורף, קר, את שותה אלכוהול, זה מחמם אותך, לא פותחת תנור, חסכוני? טוב, אין לך שמץ של מושג מהחיים שלך, אוקיי? שבוע שעבר ההורים שלי הושיבו אותי ואת אחי הגדול לשיחה, אוקיי? הם הראו לנו איזו תוכנית בערוץ המדע, הם הראו שם את כל האיברים הפנימיים של מה שזה עושה. איתן, אני ראיתי מה זה עושה לכבד, זה מסוכן הדבר הזה, אני אומרת לך, לא כדאי לך להתחיל עם זה. חוץ מזה, דניאלה, שבוע שעבר כשהיינו אצל יובי, שתתה, סבבה, היא באה לישון אצלי. עוד לא הספקנו אפילו להיכנס לבית שלי, כבר הקיעה בכניסה, הייתי צריכה לנקות את זה מהר לפני שההורים שלי יראו, אני לא יודעת איך להתמודד עם זה. טוב, אלי, כי איזה מצחיקה. הדבר הראשון שאני צריכה לעשות זה לשים אותה במקלחת, לשים לה מקלחת קרה, ואז לתת לה קפה שחור, גמרנו. וכל הסטלה הייתה יורדת, וחוץ מזה, דניאלה עם האפנה, היא לא יודעת לשתות. היא ערבבה, אח שלי הגדול, הוא ממש מבין בזה, הוא עושה בעל כל עבודות שורשים. אז הוא לימד אותי, תקשיב, הוא לימד אותי שאתה, אסור לך לערבב. אם אתה שותה וודקה, תשתה רק וודקה. אם אתה שותה יין, תשתה רק יין. אבל דניאלה עם האפנה, ערבבה, שתתה הכל מהכל, בגלל זה הקיעה. מה, זו עובדה. טוב, לא יודעת, אני לא... אתה צודק, אבל לא רוצה להתעסק עם הדבר הזה, בסדר? אלי, תגידי לי, מה, אני הבאתי את זה בשבילי? מה קורה איתך? כולם ישתו, מה, את היחידה שעוד תשתי? לא יודעת, אפשר לעשות דברים אחרים, לא צריך רק לשתות כדי ליהנות. מה, את רוצה שנשחק משחקים? כן, בוא נשחק משחקים. דוקים? דוקים בסדר. לא, יש לי רעיון יותר טוב. נשחק פרה עיוורת? יו, אני מתה על פרה עיוורת. מעולה. את תהיה הפרה? יופי, נו, באמת. אלי, באמת, מה? בוא נשתה אני ואת עכשיו, ככה שלא יגמרו לנו את זה, נבוא בראש טוב למסיבה, יהיה ממש כיף. יואו, אתה באת לחפור לי היום, זה הקטע שלך, נכון? זה הקטע. אלי. אני לוקחת שלוק קטן, ואתה יורד ממני קטן. מעולה, מעולה. קדימה, נו. יואו, לא יכולה, אבל זה מסריח. אני אחזיק לך את ה... יופי, יופי, יופי. עוד אחד! טוב, טוב, יואו. וואי, זה באמת עושה לך בבטן. אמרתי לך, זה חסכוני. טוב, טוב, קטן. יופי. וואי, זה סוחף לי בגרון. נכון, זה מנקה לך את כל החידקים, את כל המערכות. אז זה מה שהתכוונת. כן. עוד אחד. טוב, די, אחרון, כי כבר יש לי סחרחורת מזה. סחרחורת זה טוב. טוב, אחרון. יופי! טוב. זה עולה לי. לא, זילי, שברי הכל בפנים. אילי, אל תוציא. לא, אילי, לא. אני צריך לאינסטגרם.